רוזה יקרה, המון המון מזל טוב. אני אוהב אותך מאוד, מעריך אותך על כל מה שאת עושה, ותמיד אוהב את העוגות שאת מכינה ומכילה אותי. מזל טוב. רוזה, מזל טוב מתוקה, אוהבת אותך. רוזה האהובה שלנו, יום הולדת, איזה כיף, איזה שמחה, המון מזל טוב, שתמשיכי לצחוק, לחייך, להיות כזאת נפלאה ונהדרת, אוהבת אותך. רוזה שלנו, מזל טוב, אושר, בריאות, שמחה, שתחזיקי מעמד עם הקבוצה עד סוף שנה, שיהיה לכם כיף, ואוהבת אותך המון המון. רוזה היקרה, שיהיה לך מלא מלא מזל טוב, המון המון אושר ונחת, ותמשיכי לפנק עם כל מיני מאפים טעימים. אנחנו ממש ממש אוהבים אותך ומאחלים לך את כל הטוב שבעולם. רוזה אהובה, מזל טוב, את אלופה, את לא רק אם בית, את אימא, בכל רמה חברייך, את מדהימה, תמשיכי במה שאת עושה, ושתדעי שמאוד מאוד אוהבים אותך ומאוד מעריכים את העבודה הקשה שלך, ואני נורא נורא שמחה שאנחנו מכירות ושאנחנו עובדות יחד, אוהבת אותך. רוזה יקרה והאהובה שלנו, אין עלייך אישה טובה, מזל טוב ליום הולדתך, את אישה מדהימה, אם בית מרגשת, כולם אוהבים אותך, שיהיה לך המשך הצלחה, אוהבת אותך, מזל טוב מהמיד עד 120. מזל טוב רוזה, אוהבים המון, רונה ורועי. רוזה המקסימה, מזל טוב ליום הולדת שלך, מזל טוב, הרבה בריאות ואושר, רוזה מאחל לך בעזרת השם, ואיתו בזמנו גם נכדים, שלה שנה מופלאה עם הילדים, והלוואי, ותמשיכת כמו שאת. רגע, חייבת לי גם מונגר, לא לשכוח. מזל טוב רוזה, אוהבים אותך מאוד. מאחלים לך פרנסה, בריאות, נחת, בעזרת השם נכדים. אושר, אהבה, שמחת חיים. מצוות גפן. אוהבים. רוזה יקרה, אוהב אותך מאוד, שיהיה לך הרבה מזל טוב, אני מאחל לך הרבה בריאות, נחת, שמחה וכיף, ורק טוב. כיף לי לדעת שיש מישהי כמוך בצוות שלנו. תודה רבה ותהני. מזל טוב רוזה, מאחלים לך את כל הטוב שבעולם, תמשיכי להיות מושלמת כמו שאת, אוהבים אותך. מזל טוב לרוזה. האמא הכי טובה בעולם. מזל טוב רוזה, אוהבים אותך. מזל טוב רוזה, יום הולדת שמח, אוהבים אותך. די, נו.